אין נשתוק הברוכה. רוצים לחלוק, לראות למיק. בסדר. עכשיו עוד דבר אחד. תשמעו, יש, אמרתי אולי, הזכרתי זה פעם אחת אולי, לא, אבל את הקדוש הסלבי ודאי לא הזכרתי. המוגן אברום, אני גומר, המוגן אברום בתוף צדיק דלת, הרי מתחיל את הסימן ושואל את השאלה הידועה, זה בשם רמה מפנו כתוב, שאנחנו אומרים זמן מתן תורתנו, אנחנו אומרים על ווב ב... סיבת. והאמת היא שלכול העלמה בשבס ניתנו תוירו, ובחמישי הקדוש ברוך הוא אומר להם, היום ומוכו, וכי בסוסים לא יסום. וביום השלישי, הקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני. אז יום השלישי היה יום שישי, בוב, שבס היה זין. וכולה, מה? אז רבי יוסף, הכל יסיב מוישה יום אחד מדעתו. אבל למה אומרים זמן מתן תורתנו על בוב? זה הרי מתן תורתנו על בוב. אומר הקדוש הסלבי, תשמעו. קדוש הסלבי בשבועס. בשבועס, רק רגע. הנה, נקרא לכם בפנים. האפשר שלא אומרים יום אתה תראה. מה? לא אומרים יום אתה תראה. בסדר, אבל זמן מתן, זה לא הזמן, אם זה יום אחד אחרי זה, מה? מה אתה, זה היה מוגן אברום הרי שואל, מה? שואל עליו. מה אתה שואל עליו? הוא מביא ש... אז מה, אבל זמן, זה הזמן, יום אחד אחרי זה, זה הזמן. מה אתה, מה בוער לך להגיד על בובי מגנת תורה בזין? תגיד בי מחר, מה זה, מה קרה? בסימן טוב צדיק דלת יקשו המוגן אברום, איכן הוא אומרים בשבוע זמן מתן תורתנו, קיים אלון כי רב יויסי דה אומר, בזיין בסיבון נתנו תוירו, אין שום, לדידן לא אילום שבוע בסיבון, ונראה לי לתארץ, ונראה לי לתארץ, בסדר, אבל זה מוגן אברום, אומרים את זה, יונו, טוב צדיק דלת, ונראה לתארץ, דהינה כסי ושמרת את החוקה הזאת למועדה מימים ימימה, והעניין הוא דצורך להבין, איך אנו אומרים זמן חירותנו בפסח וזמן מתן תורתנו בשבועות בכל שנה ושנה? הרי כבר עבר כמה זמנים טובה, אבל העניין הוא, זה היסטוריה, מה אתה, היום, אבל העניין הוא שבכל שנה, קדוש הסלבי, רבי יצחוק, שבכל שונו בעת שאנחנו בני ישראל מקיימים מצווה סבוי רבורכו, היינו מצווה סשבוס הסחומץ ואכיל הסמצו בפסח, ושר מצווה סתלויים בו, אזי נתעורר עלינו בחסדוי הגודל הערה גדולה, כמו שהיה לאבותינו בשעס יציאס מצרים, הערה גדולה מאוד, בשכר המצווה שקימו כמו כן, גם אנחנו מבני בניהם, כשאנחנו מקיימים המצווה, אזי אנחנו מקבלים גם כן הערה שהייתה לעבוד בפסח. ולכן, זה כמו שאומרים, ביום ימוהם בזמן הזה. ולכן אנו אומרים בפסח זמן חירותנו. ולכן אנו אומרים בשבועות זמן מתן תורתנו. כי מתעורר עלינו כך זמן חירות וזמן מתן תורה כפי מעשינו הטובים וקיום מצוותיו. והנה, יציא אז מצרים היו על ידי הקודש ברוך הוא בכבוידוי. וכן אמרתם תוירו מפי הקודש ברוך הוא. וכשם שהוא חי לעד. תשמעו טוב את הרבי יצחוק. וקיים לו נצח, כן דבריו חיים וקיימים לעולם. לכן על ידי קיום מצווי סוב, אנו מתעוררים בכל דור ודור, זה הערה בפסח זמן חירותנו, ובשבועות זמן מתן תורתנו. נמצא, אנחנו מקבלים הערת קדושה מההערה שהיה לאבותינו בשעס יציאת מצרים, או בשעס מתן תוירו. נמצא, הימים הראשונים שהיו בעת יציאת מצרים, ובאיס מתן תוירו המו משפיעים ונקראים דוחור, זוכור, זוכור מתכוון. ועכשיו, בזמן הזה, בפסח ובשבועס, הם מקבלים, עכשיו, אז זה היה משפיעים, זוכור. עכשיו מקבלים ונקרו הם נוקבו. והנה, טבעס ימים הוא דוחור, וטבעס ימימו הוא נקבו, גבלדיג. ויומים יומימו, אומר הקדוש הסלבי. נוקבו, ושמרתם אסחוקו הזויס למועדה, מימים זוכור לימימו. הוא דוחור יומימו, הוא נוקבו. כלוי מרשיתו מקבלים הערה גדולה בכל שנה, מהערה הגדולה שהיו לאבויסינו הקדושים באיס יציאת מצרים ובאיס מתן תוירו. ולפי דברינו יש לתרץ קושס המוגן אברום בטוב טעם ודעס. והנה זה ידוע, מאמר חז"ל, דיום אחד הוסיף מוישה מידתוי. והקדוש ברוך הוא אומר למוישה, לך רד אל העם וקידשתם היום ומוכו. דרך אגב, אני אמרתי פעם במאמר מוסגר, מה זה וקידשתם היום ומוכו? הגמרא בשבס ק"ד, כך דרכו של יצור הורה, היום אומר לו כך, ומוכו אומר לו כך. עד שאומר לרבי תזורי, תקדש אותם בהיום ומוכו.
קידשתם העיר מוח הבא, יצר אורה שמפריע לקבול הסתירה. ומוישה רבינו אמר, היו נכונים לשלוש סיומים וכו'. והנה, מה שאומר הקדוש ברוך הוא כיום לא עד. ובדעתו יהויו ליתן התוירו לישראל בשישו בסיבון. רק שמוישה רבינו לבשולו מוסיף יום אחד מדעתוי והסכים הקדוש ברוך הוא על ידו והיה קבול הסתירה ביום נון א' שבס אבל ההערה הגדולה מקבול הסתירה שהיא העיקר היה בשישו בסיבון אומר הקדוש הסלוי על ידי מוישה רבינו כמו שהיו בדעתו של הקדוש ברוך הוא ליתן בשישו בסיבון רק במעשה היו בזיין בסיבון על ידי מוישה רבינו שעושים מדעתו ונמצא מוכוך, דבשיש או בסיבן היו מוכנים לקבל את התוירו, ונפסק זו המתן של ישראל, וגם הקודש בורחו היו מוכון ליתן התוירו, וכן היו במחשבת הבוירה כביוכל בדובר שאומר וקידשתם, היו עם מוכו ליתן התוירו בשיש או בסיבן, והיו עוז קבול עשה תוירו רק במייס היו בזיים בסיבן, על דמוישי רבינו, על שיהיו עושים מדעתו, וגם אז היה הרד בשמחה נסין עשה תוירו, והנה מחשבת הבוירה בדיבור כביוכל, וקידשתם עם מוכו שהיו בשיש בסיבן, עשה רושם לדורות לכן אחר שאנו מקיימים המצווס התלויים בעצרס הערת נתינת התורה לדוירויס בשישו בסיבון שגם בתיתו זמן היה הערה גדולה ומחשבתו בדיבורו של הקודש ברוך הוא הגם שבמייס היו בזיים בסיבון אומר מחשבתו של מוקם שבשישו בסיבון הוא חי וקיום ועושה רושם לדוירויס שלדוירויס נסגל לו שמחה סתוירו בשישו בסיבון זמן מחשבתו ודיבורו של הקודש ברוך הוא ועל כן אנו אומרים בשישו בסיבון זמן מתן תורתנו שלדוירויס מקבלים הערת נתינה סתוירו בשישו בסיבון שהיו עוז מחשבת חוזר על עצמו אבל בוס דבורט ונקדוש הסלוי הדושי גוון דאורף ונדמוס נסינה סתוירו חשבתי עם דבריו לפרש ולהוסיף דבר קטן ביותר יש וורט אדיר של בעל בנו של הבעל תואפס ראם יסרוב, טוביש, טוביש, לבן קראו רב שמואל שמלכה טוביש, רב שמואל שמלכה טוביש, יש הגאות שלו בשס על בו ממדליקים, על מי חנוכה, מודפס בכל השסים, והאבא חיבר קרנריהם על המרשו, קרנריהם על המרשו יש, בכל השסים, זה היסרוב, רברן, הוא חיבר תשובס תואפס ראם. בהקדמה של הספר יש וורט מרב שמואל שמלכה שלא יבוק הבויסם הזה. נפלא מאוד, וזה מסתדר עם הקדוש הסלוי שהסברנו. מה הוא אומר? הוא אומר, מדייק דיוק שלא נמצא בשום מקום. אני לא מצאתי את זה עד ליום, עד רבה, נשמע אם תמצאו אתם. דיוק, נפלא מאוד. במאור הסמך פלא, כתוב אצל אברום אבינו, פיגו לי באפרם בצויחה, וייתן לי אס מאור הסמך פלא אשר בקצי שדהו. אומר לו אפרון, השדה נתתי לוך, והמאור אשר בוי לכו נסתיו. זה משחק מילים. למה, אז הוא מדייק, למה בשדה הוא אומר נוסעתי לוך, והמאור אשר בוי לכו נסתיו? פבוס נשפקר. פבוס נשפקר. נה, זה נשדוח המאור, נשפקר. השדה נוסעתי לוך, המאור אשר בוי לכו נסתיו. פריע לך, בוא סידור, זאת לא מפקרת. אומר לו, נפלא מועיד. הוא אומר, כתוב במשנה באבות, חביבין ישראל שניתן להם כלי חיבדו. חיבו יסיירו נדעס להם, שניתן להם כלי חיבדו, שנאמר, כלי כחתל. אז כולם שואלים, הרי דתן לך זאת צחיבר. דוי, מה משחת זאת צחיבר? חביבין ישראל שניתן להם כלי חיבדו. חיבה יתרה נדעת להם, שניתן להם כלי חיבדו. אותו דבר, שנאמר. אז הוא אומר, בוא זה פשט. אז הוא אומר, וורט אדיר, וורט אדיר. הוא אומר ככה. וזה רואים בחוץ לארץ הרבה פעמים. בא משולך, רוצה כסף. זמות גל, גם היום. אז יש אחד שדופק בדלת ומנדנד. פעם פותחים, פעם לא פותחים. אני הייתי רגיל למי שבז'נבה אני זוכר שהמיליונרים של המשרדים שהיו דופקים אתם בדלת, הוא לא רצה לתת. אז הוא עצמו היה אומר, הוא לא פה. הרי הוא לא מכיר אותו. אין אשדו, דבלבוס. דבלבוס עליין זוקת, אין אשדו. ליצרו יש מספיק תירוצים אבל הוא לא ויתר היו כאלה שתפסו את הטריק אז אחרי שעה באו עוד פעם ודפקו אז הוא שוב, הוא אומר, עוד לא פה, לא הגיע, יבוא מחר רק בא פעם שלישית, הוא אומר, טוב, קח ולך נתן לו 100 פרנק ושלח אותו אז הוא אומר, דבר כזה נקרא נסינה? זה לא נקרא נסינה זה נקרא שיש מקבל שידו, הנה הנמר ידו, אבל נשכה גבר לא עושה גבר, זה נקרא לתת הוא מבבל לך את המוח 20 פעם, נתת לו זאת אומרת, אבל אם אחד הולך ונותן צדקה לשני, מבלי שיביקשו ממנו,
זה נסינו. אז הוא אומר, אברום אבינו ביקש רק את הפיגו לי באפרם בצויחר, וייתן לי אס מאורס המכפה לו אשר בקצה יסודהו. את השדה הוא לא ביקש, רק את המאורה. אומר לו אפרון, הרצח איינינגמן, הסודה נוסעתי לך, איך בדגבר, אתה לא ביקשת. המאורה אשר בוי, ולדו אספלן, איזלכו נסעתיו. ולדו אספלן, אתה ביקשת לכן, לך, לכו, זה גבלתי. זה ממש פשט בפוסוק. הוא אומר, יאסר רוב ממשיך שם, הבן שלו, רב שמעון בן יוחאי, הוא אומר, זה הפשט במשנה. חביבי ישראל, שניתן מגלכם, הרי תוירו, תוירו, תוהב לי תרס פיחו מעל וזו וחסב. אז אם אחד מקבל מיליון דולר, מיליון דולר, קש, מבלי שהוא ביקש, אז יש פה שתי דינים, א', מיליון דולר, וב', כזאת מתנה מבלי לבקש, הרי דובר העוצום, הדרך של הנתינה. אז הוא אומר, זה הפשט במשנה. חביבי ישראל שניתן לכם דו, עצם קבול הסתירו, וניתן להם. חיבו יסירו, שניתן לכם דו, באיזה צורה, לא שהם ביקשו. מאיפה אני יודע? שנאמר כילה כחתוב, נוסעתי לכם, נשלוכם נוסעתי. נוסעתי לכם, נשלוכם נוסעתי. נשבליר את פלנג, בליר חום גמר, איך בן הגבר. זוגר בפרט, לפי הקדוש הסלוי, שאומר שכל הוורטו מצד האורו של הקשבורך הוא בזיים בסיב, בבוב בסיבון האורו, אז יש פה נויסן הטוירו. ולכן הטורזוב אומר שלא אומרים נוסן הטוירו, אלא זה בהוי ובנויסן הטוירו. אז כסדר יש נסינו, וזה צריך להעריך. ואני גומר בעוד וורט, מה זה מתנה שצריכים נתינה להעריך? יש חידו בשם הגדוילים, כדאי שתדעו את זה. אתם תודו לי על זה, סתכלו בשם הגדולים, זה תראה נדיר מאוד שבשם הגדולים יש חידושים, זה ספר ביוגרפיה, הביוגרפי זה ספר, יש מרכס סופרים ומחסרת ספורים, אבל אין שם ורטלך, באות, אם אני לא טועה באות ריש, עכשיו לא זוכר בדיוק, אולי באות מם, הרי ממודנה, אני זוכר, לא ראיתי זה היום, הרי ממודנה, זה עיר באיטליה, יש עיר באיטליה, מודן. הרי ממודנה, מביא החידו שם שוורט שלו, שהוא אמר בדרו שבקהילה שלו. מה הוא אמר? לא ברצום, הוא אמר ככה. יש שתי פסוקים במשלי. ותפרעו כל עצתי, ותוכחתי לא אביתם. שימו מוסר וחיכמו ואל תפרעו. זה שתי פסוקים במשלי, בהפסק של שם גם פסוקים. עוד פעם. ותפרעו כל עצתי, ותוכחתי לא אביתם. שימו מוסר וחיכמו ואל תפרעו. אומר החידו בשם הגדולים, איפה שהוא מדבר על הרי ממודנה, שהוא אומר וורט ממנו שהוא אמר בדרשה בקהילה שלו. מה הוא אמר? הוא אמר, רבו ישראל, אני נותן לכם דרשות, ואומר לכם מוסר, ואתם לא משתנים, אתם נשארים אותו פה שישראלים, אני לא מה קרה לכם. אתם חושבים שאתם משלמים לי משכורת, אז אתם קונים את הדרשות שלי. אם אחד נכנס לחנות וקונה קופסה סיגריות ומשלם בשביל זה 20 שקל, לא יודע כמה זה עולה, פעם השאלתי, אבל לא. בתוך שנייה הוא זורק את זה לרצפה והוא דורך על הקופסה, מישהו יגיד לו משהו? חוב גצול תפדם, שימה הנה. אבל אחד נותן לי קופסה סיגריות מתנה. אני יכול גם לדרוך על זה, איך בבלבוס, אבל זה פגיעה בכבוד הנויסה. אתה דורך על משהו נתן לך, אתה שדמם, יצאת בדעתך. אז הוא אומר, הרי מודנה, אתם חושבים שאת הדרשות שאני נותן לכם, אתם משלמים משכורת, אז קניתם. אז אם קניתם, אתם זורקים את זה לפח. כי הרי שילמתם, זה שלכם, אתם עושים מה שרוצים. אני מודיע לכם שהדרשות שלי זה מתנה. זה מתונה, במתנה לא מזלזלים. המשכורת יש סיבה אחרת למה אתם משלמים, אבל הדרשות זה בחינם. הוא אומר, זה הפשט בפסוק. ותפרעו כל הצוסי, פירוין, ירצול, שילמתם בשביל כל הצעה שלי. ממילא, תוכחתי לא אביתם. לא רוצים לשמוע, אלא כי שילמתם. שימו מוסו וחיכמו ואל תפרעו, צול תשוודם, אל תשלם בשביל זה, זה מתנה. אז זה הערך של מתון הסתירה, נויסן התוירו.